שנשבע לי נוכל לצאת לשחק בחצר. זה לא מנומס, ברברי וגס, כדאי שפשוט נוותר. למה? כל פעם שרק ניסינו משחק של פחד והרפתקאות, תמיד זה מוזר, שטותי ומיותר. נסו במקום זאת, נסו במקום זאת, נסו במקום זאת ללמוד איך זה שצריך ללמוד כיצד למכור ואיך לקנות ואיך לנהל ואיך להנהיג ולא לשחק ולא להציג. למה? עם שני חרגולים ועם גור חתולים נצא למסע של קביצות, זה מאוד לא יאה, מלוכלך ודוחה ויכול להעביר מחלות. למה? גם יער קרוב וירוק ורטוב ועשב גבוה ורח הופכים אסורים מפחידים מעמים לגמרי מחוץ, לגמרי מחוץ, לגמרי מחוץ לטווח שלכם. ילדים יקרים, חכמים, עשירים, מוצלחים מכל